היה חמור קטן. יאללה, מחר הולכים לקליינר, אתה יודע? יום אחד שאל החמור הקטן את אבא, למה אני עושה את זה? למה אנחנו עובדים כל כך קשה? בוא'נה, איזה שריקות חזקות יש לי. מישהו צעק לי עכשיו לשתות. כי אנחנו חמורים! אנחנו עובדים בשדה, מקבלים אוכל ומים! זה מה שאנחנו עושים!